Uh, טוב, דוקטור גל, אתה מביא ליטחנה. לנו עוד משהו. תראה, uh, לפני שנתיים, שבדיוק הקורונה הגיעה לארץ, כולנו הצטיידנו בכל דבר מחטא שאפשר, פחדנו לגעת בדברים, קניות בסופר, התחלנו לשטוף כל שקית שמגיעה, בשורה. נכון, נכון, אם את זוכרת, בתחילת המגפה באמת ראינו אפילו רשויות בסין שמסתובבות ומרססות משטחים ציבוריים, ספסלים, אפילו ראינו ראשי ממשלה שנוגעים בלחצן של המעלית עם טישו ומיד מחתים ידיים אחר כך, והיו שמועות שאפילו החבילות שמגיעות מסין, למשל מאלי אקספרס, עלולות להדביק בווירוס הקורונה, כיוון שכנראה שהווירוס שורד על משטחים במשך אפילו שישה שבועות, אני מודה, גם אנחנו דיווחנו על הדיווחים האלה ועכשיו מסתבר ממחקר חדש מאוניברסיטת יוטה שהדיווחים האלה הללו פשוט נבדקו בצורה לא נכונה מה מסתבר? שהרסיסים אה, שבהם נמצא נגיף הקורונה אה, הם יוצרים איזושהי סביבה לווירוס שבו הקוצים של הווירוס אותם ספייקס proteins, נאחזים אבל כשהרסיסים האלו נופלים על משטחים והם מתייבשים הקוצים של הקורונה אותם ספייקים של המעטפת שחשובים כל כך לחדירה שלו לגוף האדם הם פשוט תפוסים והם לא מצליחים להתאושש ולהדביק בני אדם. מה זה אומר? זה אומר שככל הנראה נדרשים מחקרים נוספים, אבל ככל הנראה שנגיף הקורונה לא יכול להדביק חמש דקות אחרי שהוא נוחת על משטחים, הוא מתייבש והחלבונים של המעטפת אינם ברי הדבקה. כמובן יצטרכו מחקרים נוספים, אבל החוקרים אמרו דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא אומרים בוודאות שאי אפשר להידבק באופן מוחלט ממשטחים יבשים, אבל ככל הנראה שלא נעצור את המגפה על על ידי החיטוי האינטנסיבי של משטחים, אני מדגיש של משטחים, ידיים עדיין צריך לחטא. ולכן הדרך הטובה ביותר לעצור את המגפה הזאת, את יודעת, כמו שאנחנו אומרים שוב ושוב, פשוט להגיע לחסנות עדר של מעל 90% מאוכלוסיית כדור הארץ, כמו שהיה ממגפות קודמות, ופשוט ללכת ולהתחסן. אוקיי, דוקטור איתי גל, חשוב, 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 הלוואי שזה גם ייקלט, ושננצח את הפייק ניוז, הלוואי. הלוואי, הלוואי. תודה. תודה.